הסיבה הבאה שאנחנו אוכלים זה כדי לספק לגוף את אבות המזון הנחוצים להתחדשות שלו, לבנייה ולהתחדשות שלו. כשאנחנו רצים, כשאנחנו מתאמנים, כשאנחנו מתאמצים ביום יום, השרירים נהרסים, הגוף מתפרק, ואז הוא נבנה מחדש. אוקיי? אתם יודעים בעצם מתי הכושר הגופני שלנו משתפר? בלילה, במנוחה. כי פעילות גופנית, כן, הורסת את השרירים, הורסת את הרקמות. בלילה, מערכות ההתאוששות נכנסות לעבודה, ואז הן בונות את השריר לרמה יותר חזקה ממה שהוא היה לפני האימון הקודם. אוקיי? אז בעצם, מה הם אבות המזון החיוניים ביותר לבנייה וההתחדשות של הגוף? אוקיי? אחד, מלח. ללא מלח, הגוף לא יכול לשרוד אפילו שנייה אחת. מלח בעצם מהווה את הבסיס החשוב ביותר להתנהלות המטבולית הפיזיולוגית של הגוף שלנו. בעצם אין אף ולו פעולה אחת בגוף שלנו שלא מתרחשת בעזרת המלחים. כל כיווץ של שריר, כל אימפול של עצב, איך קוראים למלחים באנגלית? אלקטרוליטים. אוקיי? זאת אומרת שהגוף שלנו בעצם זקוק למלחים האלו כדי לייצר אנרגיה. הגוף שלנו לא עובד על קלוריות, הוא עובד על מה שנקרא אנרגיה אלקטרוכימית. כלומר, המטענים שקיימים בתוך הרכיבים, בתוך המזונות שאנחנו אוכלים, זה בעצם מה שמאפשר את ייצור האנרגיה בגוף. זה בטריה. מצד אחד של הבטריה מה יש? רכיבים בעלי מטען חיובי, ובצד שני רכיבים בעלי מטען שלילי, נכון? ההפרש בין המטענים זה האנרגיה שקיימת בסוללה, אוקיי? אותו דבר גם התא שלנו, אוקיי? בתוך התא יש אשלגן, מחוץ לתא יש נטרן. ההפרש במטענים של הרכיבים האלו זה בעצם מה שמאפשר את האנרגיה לפעילות של התא. ומה המינרלים החשובים ביותר בגוף שלנו? זה נטרן, אשלגן, קלסידן, כן? ומגנזיום. אוקיי? אלו בעצם המינרלים החשובים ביותר. אז למה אומרים לנו לאכול דיאטה דלת נטרן? שמעתם על זה? אתם רואים את הפרסומות של מי עדן? עשירים במינרלים לפעילות גופנית, נכון? ומצד שני, מה אתם שומעים בחדשות? דיאטה דלת נטרן. שנטרן זה לא טוב, מלח זה לא בריא. אתם לא מבולבלים? אוקיי? אז למה אומרים את זה? אתם יודעים למה? אוקיי. כי בדרך כלל ממליצים את זה לאנשים שהם חולי, שיש להם נטייה ללחץ דם. אוקיי? כי מה שמחזיק את מה שמחזיק את הנוזל זה מלח. איפה שיש מלח, יש נוזל. אוקיי? עכשיו, ברגע שאני מוציא את המלח, מה קורה לרמת הנוזל בורידים ובעורקים? קטנה. קטנה, ואז הלחץ דם יורד. זה תפיסה של, אתם זוכרים מה שאמרנו בתחילת הערב? חיידקים לא גורמים למים להתרבות, אלא מים עומדים, גורמים לחיידקים להתרבות. אז כשהחיידקים מתרבים, כשהמים עומדים ויש זוהמה, אז החיידקים מתרבים. אז מה בתפיסה שלנו, מה אנחנו עושים? מרסיסים את זה עם אנטיביוטיקה. אבל בזה שריססתי את זה באנטיביוטיקה, האם שיניתי את הביצה? לא. מחר תצמח מחלה אחרת משם, או חיידקים אחרים. אוקיי? אז הבעיה זה לא המלח. תתחילו לצרוך מלח. לא סתם במשקאות האיזוטונים, כן? מה יש בפנים? מלח. אבל הבעיה שמוסיפים לזה לא מעט סוכר, וזה מה שפוגע באיכות של זה. אוקיי? ברגע שתתחילו לצרוך מלח, ומלח נכון, אתם תרגישו כמו איזה סוללה שמתחילים להטעין אותה. אוקיי? ולהתחיל
להכניס לתוך המשקאות, לתוך השתייה שלכם, מלח. עכשיו, לא מלח שולחני שאנחנו קונים בחנות, אלא מלח טוב, מלח ים, מלח מחצבים, מלח הימלאיה, מלח אורגני, מלח שהוא עשיר במינרלים. כי המלח השולחני זה מלח שמעידים אותו בטמפרטורות מאוד גבוהות, והרבה מהמינרלים החיוניים פשוט מתעדים שם. אוקיי? אז ללא מלח אני לא חי אפילו שנייה אחת. אוקיי? בעצם אין אף... זה גם הבריא, מה? יותר מדי מלח זה גם הבריא. נכון. אבל אם אתה שותה מספיק, אין לך צורך לדאוג מכמות המלח שאתה שותה. כי ברגע שיש לך מספיק נוזל, ואם הגוף לא צריך את המלח, הוא פשוט ישתין את זה, או יתחיל להזיע בצורה נכונה. אוקיי? כי ברגע שאין לך מספיק מלחים בגוף, או נוזלים בגוף, אז הגוף יפסיק להזיע. אוקיי? בעצם אין אף מזון בטבע שאנחנו אוכלים שאין בו מלח. אין דבר כזה. כי מלח, ללא מלח, המזון פשוט מתקלקל. איך פעם, לפני שהיה מקרר, איך שמרו על האוכל? המליחו אותו. בדיוק, כי האוכל שמר מפני ריקבון. וזה מה שגם עושה לגוף שלנו. מה שאמרנו שאם אוכלים מלח בריא כמו מלח ים נגיד, אז אין בעיה של לאכול יותר מדי מלח. כל עוד אתה שותה מספיק. כן. כל עוד אתה שותה מספיק. הבעיה זה שמרבית המלחים שאנחנו צורכים היום, זה מלחים תעשייתיים. שמאוד לא בריאים לנו. כל המזונות המשומרים, המוכנים, כן? כל המזון המהיר שאנחנו אוכלים מטובל במלח תעשייתי שמאוד מאוד לא בריא לנו. אוקיי? טוב. אז מה הרכיב הבא, החשוב בתזונה שלנו? חמצן. בלי חמצן אנחנו לא יכולים לשרוד 4 דקות. עכשיו, למה אני מזכיר את זה? כי אנחנו לא אוכלים חמצן, אנחנו נושמים חמצן. אבל מה שקורה, זה שאנחנו חיים יותר ויותר ויותר בסביבות אטומות. אם זה בעבודה, בקיץ, המזגן פועל, החלונות סגורים. אם זה בחורף, ההסקה פועלת, החלונות סגורים. ולאט לאט מה שקורה, אנחנו חיים בסביבה שריכוז החמצן בה מאוד מאוד נמוך. ואז אנחנו מתחילים להתעייף, סחרחורות, כן? כי בעצם אנחנו אורגניזם אירובים. מה זה אירובים? שהגוף זקוק לחמצן כדי לייצר אנרגיה. אם אני אקח נר ואני אדליק אותו ואני אשים עליו כוס, מה יקרה לאור? מתקבל. למה? כי אין לו חמצן. אותו דבר גם אנחנו, ואנחנו צריכים כל הזמן חמצן. אז לכן אתם תראו אותי תמיד עובד פה, תמיד חלון פתוח, תמיד. אצלי גם בבית, העסקה עובדת, חלון טיפ-טיפה פתוח. אני נוסע ברכב, גם כן, חלון טיפ-טיפה פתוח. תמיד לאפשר חמצן, זורם. ואם אתם חיים בסביבה סגורה, לצאת מדי פעם ולנשום אוויר. לא חמצן, 4 דקות. והרכיב השלישי החשוב ביותר בהתנהלות של הגוף שלנו, זה מים. ללא מים אני לא יכול לשרוד 4 ימים, אוקיי? בעצם כשאנחנו נולדים, אנחנו בעצם כמעט 100% מים, אוקיי? אבל ככל שהעצמות גדלות, אז הנפח שלהם גדל, ואז בעצם אנחנו אמורים להיות 70% מים ובערך 30% חומר. הרבה פעמים אנחנו חושבים על הגוף שלנו כאילו זה איזה בטון, איזה... אם אני אקח את הגוף הזה ואני אכניס אותו דרך מסחטת גזר, כן? כך החומר יישאר, כל השאר זה מים. הגוף שלנו זה תמיסה מימית אחת גדולה. כל הפעולות בגוף שלנו מתרחשות בסביבה של מים. אז כמה אנחנו צריכים לשתות? אנחנו צריכים לשתות בערך, כן? ליטר מים על כל 17-20 קילוגרם משקל גוף. אם אני שוקל 80 קילו, אני צריך לשאוף להגיע בערך ל-4 ליטר מים. אם אני פעיל ספורטיבית, בנוסף למה שאני שותה, אני צריך לצרוך את הכמות הבסיסית שלי. אוקיי? לא לשתות בתוך הארוחות. לשתות בין הארוחות, כי המים נספג יותר מהר בין הארוחות. ובעצם כשאני שותה בתוך הארוחה, המים מפריעים לעיכול של המזון שלי. כשאני שותה בתוך הארוחה.
לא מיצים, לא ספרייטים, לא שום דבר ממותק אחר, אני מדבר על מים. אבל שמי, אם אני אתחיל לשתות, אני ארוץ יותר מדי לשירותים, ואני לא יכול כל שנייה לעזוב את מקום העבודה, את עמדת העבודה שלי. מה אני עושה כשאני הולך לשירותים? מה אני מוציא? פסולת. אני מוציא פסולת. אז איפה אתה רוצה את הפסולת הזאת? בתוך הגוף שלך או בשירותים? איפה שהם אמורים להיות? זה נכון, אם אני אתחיל בהתחלה, אם אני אתחיל לשתות את הכמויות הנכונות, אני ארוץ יותר לשירותים. למה? זה כמו שאני פותח עכשיו איזשהו ביוב, וכל הלכלוך מתחיל לצאת. אבל זה יקרה רק בשבועות הראשונים. ברגע שהגוף יתחיל להתנקות, אתם תשתו את הכמויות הנכונות, ואתם תלכו להפך, אתם תלכו פחות לשירותים, כי הגוף כבר לא צריך להוציא הרבה לכלוך. אז השאלה היא, האם אתם רוצים להפוך את הגוף שלכם לביצה או לנהר זורם? בביצה תמיד יהיה לכלוך, תמיד יהיו מחלות. בנהר זורם, הגוף תמיד יישאר נקי ובריא. אוקיי? אז להתחיל לשתות. לא מעט מחקרים מראים שבעצם מרבית כאבי השרירים והפרקים חולפים עם שתייה של 3-4 כוסות מים. בעצם אחת הבעיות שמתרחשות זה שהרבה פעמים אנחנו בעצם צמאים אבל חושבים שאנחנו רעבים. מחקרים מראים ששתייה של כוסות מים הרבה פעמים מעבירה את תחושות הרעב, מה שאומר שאנחנו מבלבלים בין תחושת הצמא לתחושת הרעב.